דינה חיפושינה, כתבה ריקי זקן. דינה חיפושינה מפרח לפרח בחצר, דילגה לה הבוקר. יש לה מצב רוח חביב, כי הגיע אביב. היא תופפה לה סביב ומסביב. בדרך פגשה את איתמר, היא תופפה לו סביב הצוואר, עד שאיתמר נעצר. דינה חיפושינה, הוא אמר, לא אוכל לשחק עמך בפרחים. בעונת האביב, איתמר אלרגי לאבקנים. אפצ'י, איזהר איתמר, כמעט שנפלתי. לבריאות. דינה חיפושינה מצאה לה קלמנטינה. כתומה ומיוחדת ומתגלגלת. קחי אותי איתך, אמרה לה חיפושינה, לקלמנטינה. כי לאיתמר יש אלרגיה, ובעונת האביב הוא רגיש לאבקני הפרחים. אפצ'י, מרחוק הן שמעו. לבריאות. דינה חיפושינה על גבה של קלמנטינה. דארו להן השתיים, ובתוך ריחות צהובים הן שמעו שם זמזומים. זום זום זום, זים זים זים, כל כך נעימים. הריחות הצהובים של הדבורים, וטעם דבש על שפתיים, מתוק, לא מר. דינה חיפושינה שמחה שהחורף נגמר.